שלום, שלום, מרחבא. הפגנות מול בתים של חברי כנסת ושרים זה אחד הנושאים הכי חמים לאחרונה. אפשר להגיד שפרק ב' של המחאה הכי גדולה בתולדות המדינה כנגד ההפיכה המשטרית מעביר רבות מהמחאות, מההפגנות הגדולות, אל ביתם של השרים השונים, בעיקר מהליכוד. הלחץ בעיקר מופעל אל מול מי שנחשבים למתונים במחנה הימין, יולי אדלשטיין, גילה גמליאל, אופיר אקוניס, אבי דיכטר, אבל החכים והשרים של הליכוד לא ממש אוהבים את המגמה הזאת. למה? הם יכולים לשאול גם את אלה שהפגינו להם לפני כן, יכולים לשאול את סילמן, היא יושבת לידה ממש, יכולה להגיד להם, תגיד להם למה היא לא אהבת את זה או לא אהבה את זה. בהקלטות שחשפה השבוע דפנה ליאל בחדשות 12, שמענו את דני דנון שכבר ביקש חקיקה שתאסור את ההפגנות ונציגים אחרים שפשוט מחפשים כל דרך לעצור את מה שהם תופסים כהטרדה. אז החלטנו לדבר על הנושא החשוב הזה. איתנו באופן נמצאים אורן מודעי, שכן של השר אופיר אקוניס, שלום שלום. וגם קרין בר גפן שגרה בשכונה של השרה גמליאל. שלום שלום, ומפגינה מול בתים בכל רחבי הארץ, ואיתנו גם רות קליין, כתבת דמוקרטי TV, שקודם כל תעשה לנו סדר במחאה. מה קורה, רות? שמי, מחאות מול בתים של שרים וחברי כנסת ראינו לכל אורך החודשים האלה, זה לא משהו שהתחיל רק עכשיו, אבל זה כן מגמה שאנחנו רואים שתלך ותגבר כעת, לא כל שכן אחרי ההקלטות שנחשפו מישיבת עשייה של הליכוד, שדפנה ליאל חשפה בחדשות 12, ששם בעצם יושבים חברי הכנסת והשרים מהליכוד ומתלוננים בפני ראש הממשלה נתניהו על ההטרדות הבלתי פוסקות, על זה שהם לא יכולים ללכת לשום מקום בלי הליווי של המפגינים, לא לפארקים, לא למסעדות, ובטח גם שלא לכנסים ובבתיהם עצמם. דנון באמת הציע להגביל בחקיקה את ההפגנות מול בתים של אישי ציבור. אקוניס, שעוד מעט נשמע את... יגיד מנדלבליט. כן, כן. מה יגיד? מה תגיד עידית סילמן? אין ספק. מה יגיד ניר אורבך? מה יגיד נפתלי בנט והשכנים של נפתלי בנט? כל חברי ימינה שהליכוד הפגינו מולם באדיקות בכל תקופת ממשלת השינוי, אבל מה שבאמת מעניין זה אקוניס שמתלונן על אלימות שהוא חווה בשכונה הפלורליסטית שלו, ככה הוא מכנה אותה, ואדלשטיין, שזה גם מוקד מחאה מאוד מרכזי מול, במסגרת אותן מחאות מול בתי ח"כים ושרים, שאומר במילים האלה, לא יודע איך הייתי שורד את המצב הזה ללא ההבטחה שאני מקבל במסגרת תפקידי. נתניהו עונה להם, אל תעצרו, אנחנו לא עוצרים, ומתאר בעצמו את העובדה שהמפגינים רודפים אחריו לכל מקום בעולם. אז כאמור, זו לא תופעה חדשה, אבל אנחנו כן צופים שהיא תלך ותגבר בתקופה הקרובה של המחאה. כן, אבל נזכור שזה הפגנה, היא כלי לגיטימי במדינה דמוקרטית. היא אולי כמובן. אחד הכלים היחידים שיש לאזרחים, בסופו של דבר, מתוקף היותם חיים בדמוקרטיה, או להפגין, או ללכת להצביע. אורן, מה? אלימות? אנחנו זכינו להיות אצל, בלשכה של אקוניס, אם תרצי אני גם אספר לך איך הגענו לזה, אבל שם, בנוכחותו, שיושבים 10 שכנים שמייצגים מאות של שכנים שמפגינים מולו כל שבוע, הוא כמעט בהתרגשות, בסערת נפש, הוא דיבר איתנו על שיא האלימות מבחינתו. הוא מצא פתק על המכונית שלו, שבה כתוב, אתם לא רצויים כאן. זה מבחינתו שיא החוצפה של המפגינים נגדו. מה שאתה רואה שם, האנשים האלה, אני יכול לדבר יותר על אקוניס, כי ראיתי אותו פנים על פנים ודיברתי איתו, ודיברנו אותו כולנו, הם חיים במציאות אלטרנטיבית, הם חיים במקום אחר, או לפחות מתחזים, אצלו שום דבר עוד לא קרה, לא, אין שום אסון וכן הלאה. מה היה בפגישה הזאת דרך אגב? אתה יושב מולו, הוא מביע את ההתרגשות שלו, קשה לו, אני יכולה להבין שזה לא נעים, בוא. אני יכולה להבין שכשמפגינים לך מתחת לבית, או לכל מקום אחר שאתה הולך, זה לא הדבר הכי נעים על האדמות, זה גם אני מניחה שיש שכנים, יש ילדים, יש אנשים מבוגרים, יש... זה לא הדבר הכי כיף שהאדם יכול לחוות. תראי, ישבנו אצלו הרבה זמן, אז זה ייקח לי זמן לדבר על כל מה שעשינו שם, אבל אתה רואה לפני, סך הכל השיחה הייתה באווירה ממש טובה. האיש לא מתנשא, מדבר בגובה העיניים. לרגע, אתה יכול להרגיש שהוא כאילו משלך. הבין אותך גם. כן, הוא משלך, הוא רמת אביבי, הוא אפילו גדל ברמת אביב, הוא ליברל. הוא מעריץ את מנחם בגין, והדר הז'בוטינסקאי, ז'בוטינסקאי. כן, הוא עיתונאי לשעבר. עד שאתה מאזין לתוכן. ברגע שאתה שומע את התוכן, אתה יודע שאתה נמצא בעולם אחר. בעולם אחר, שבו לא קרה שום דבר עם החקיקה, רק צריך, יש הידברות והכל בסדר,
אין שום בעיה כלכלית, אין משבר, כל זה לא קיים. והמסקנה שלי מתוך השיחה הזאת, שאנשים האלה חיים במציאות אחרת, שמתאפשרת על ידי מתח אינסופי, מאבק אינסופי של דיסאינפורמציה, של פייק ניוז, של קונספירציות וכן הלאה. אגב, לכן, אם תרצי לשאול, אני אדבר על זה, אני היום מקים מיזם חינוכי שתפקידו, כמו במדינות אחרות, לחנך ולהדריך אנשים בוגרים וצעירים, איך לטפל בדיסאינפורמציה. להיות יותר ביקורתיים, להשוות מקורות וכן הלאה, יש מתודולוגיות. שאול שאלות, כמובן, כן, חמשת עננים, כמו שלימדו אותנו אז בבית הספר לתקשורת, השיעור הראשון שלמדנו קרים, את מפגינה, את השכנה של גילה גמליאל, מפגינה מול ביתה בצפון תל אביב. את יכולה להבין למה אימא לשתי בנות, יכולה להגיד, זה קשה לי, קשה לי הבנות שלי, קשה לי עם נכון, היא נבחרת ציבור, אבל את יכולה להבין את המקום שממנו היא מגיעה. אני גם מבינה את המקום של המציאות האלטרנטיבית שאנשים חיים בה, ואני גם מבינה מצד שני, בטח עכשיו אנשים יבואו ויגידו, רגע, ואם לא נפגין, אז מבחינתם הכל סבבה, הנה, הציבור לא במפגין, הציבור לא מביע דעתו, זה אתם חיים בה באילוזיות שלכם. השאלה, האם יכול להיות שתוך כדי ההפגנות האלה, ליד הבתים, נחצים קווים? קודם כל, אני לא חושבת שנחצו קווים, אני בטוחה שלא נחצו קווים עד היום. זה בסוף באמת מהכלים הבודדים שיש לנו, וצריך להגיד את זה בצורה ברורה. פגעו בציפור נפשנו, ואנחנו בתחושה שאין ברירה. יותר כואב לי הלב על השכנים, שעבורם זה באמת מצב קשה, אבל אנשים מבינים את הנחיצות של זה, רובם המכריע תומך. עם כל הקושי, ובסוף, כל מה שאנחנו מבקשים זה לשוחח עם גילה. ניסינו לפנות, אני לא מארגנות של ההפגנות שם, אני מארגנות הפגנות ממש קרובות לשם, אבל אני מכירה את המארגנות ואני מפגינה שם, והיו הרבה ניסיונות לתקשר איתה. כבר הצלחנו פעם אחת לקבוע איתה, והיא ביטלה ברגע האחרון. בסוף היא נציגת ציבור, היא השרה גם שלנו, יש שם אגב גם מצביעי ליכוד איתנו, שבחרו בה. אני חושבת שזה המינימום, לצאת ולתקשר עם האנשים האלה, לשמוע מה יש לנו להגיד. אנחנו לא נושכים, אנחנו אנשים נורמטיביים, אנחנו אמנם כבר פחות מנומסים, ומסרבים להרכין ראש ולקבל את הגזרה. אבל אנרכיסטים בוגדים, כאילו איך אפשר להיפגש עם אנרכיסטים בוגדים? הרי זה הקמפיין שכרגע מתרחש. אנחנו הכנו רשימה של כל ה-25 השכנים שהתנדבו לעזור להכין את הפגישה הזאת. הדבר הראשון שעשינו בפגישה, כי זאת הייתה אחת המטרות שלנו, שמו לו רשימה של האנשים שהשתתפו בהכנה, כל אחד איפה הוא גר, שזה במאות מטרים מהבית שלו, ומה הוא עושה בחיים, ואם הוא היה למשל חבר ליכוד, כמו שהיה אצלכם, אז גם היו אצלנו, חברי ליכוד מוחסנים וכן הלאה, כל זה כדי להילחם בנרטיב ההזוי הזה, שאנחנו אנרכיסטים ושאהוד ברק שילם לנו כדי להגיע. זה לא מאמין. אנחנו היו כמה ימים, אולי כמה שבועות אפילו, של איזשהו שקט תעשייתי, התקציב היה צריך לעבור, ככה הרוחות קצת שקטו מצד הקואליציה. הייתה גם מלחמה קטנה על הדרך. בין היתר. אבל בהקשר של המפגינים והרפורמה, לא שמענו כל מיני כינויי גנאי דווקא בשבועות סביב התקציב, אבל מאז שהתקציב עבר והקואליציה איתנה ויציבה, שמענו את סמוטריץ' קורא שוב למפגינים אנרכיסטים, מדבר על כך שהאלימות תמיד מגיעה מהשמאל, השמאלנים תמיד מגיעים איכשהו לאלימות, שזה כמובן סימטריה שהיא הזויה לחלוטין מול המציאות עצמה, וגם לוין שאומר אתמול בדברים לראש הממשלה, הוא אומר מדובר במיעוט פוסט-ציוני, שרוצה להשתלט על מערכת המשפט, וזה הזמן לעשות את התיקונים האלה בצורה שלא יהיה ניתן לשנות אותם. זה אותו יריב לוין שטוען שיש יותר ויותר ערבים שגרים בשכונות יהודיות, וזה מבריח את היהודים החוצה, כן, בינתיים אף שכן מאיפה שאני גרה לא ברח לשום מקום, אני נשואה ליהודי, אז יכול להיות שהם נשארים בגלל היהודי, אני לא יודעת. אבל באמת, בוא, השאלה היא האם הטענה הייתה שהמחאה מתמסמסת, שהמחאה מאבדת מכוחה, שמאבדת מהמיקוד שלה, שמתחילים הרבה מאוד חיכוכים בין ראשי המחאה, וכל אחד מתחיל כאילו להתרחק וליצור לו מחאה משלו, ואלו של קפלן, ואלו של הגשרים, ואלו של קריים מיניסטר, שבאים ואומרים, אנחנו לא לוקחים חלק יותר בדבר הזה. השאלה אם זה לא מתחיל קצת לאבד, כי בואו, עבר תקציב, הם יושבים על הכיסאות שלהם, הכל טוב,
ובחירות לא יקרו פה בקרוב ככל הנראה. האם יש עליות וירידות גם במורל וגם בהיקף הפעילות? ודאי שיש. אבל תקשיבו, אם לפחות מדברים על אקוניס, כן, אז בפעם האחרונה שאולי היה הכי מעט, המספר הכי קטן של אנשים שהיו מאז ההתחלה, אז היו 150 איש, זה לא שניים או שלושה, כן? אגב, הביביסטים הם מולנו פתאום קמה איזה קבוצה, אז היו בה 5 אנשים, 6 אנשים, 12. אני לא מרגיש שהעוקץ ניתן מהמחאה, ואני חושב שאנשים מבינים היטב שהם צריכים להיאבק על הבית, וזה מה שהם עושים. היי. אני חושבת שעברנו לשיטת הסלאמי, חזרנו לשיטת הסלאמי, ויותר קשה לתת לזה פייט. אנשים צריכים לעבוד, אנחנו לא נהנים להזניח את המשפחות שלנו, את הקריירה, אנשים לא נהנים מזה, ולא כולם יכולים להרשות לעצמם. מאוד קשה לתחזק את זה לאורך זמן. אז כן, יש עליות וירידות. אני מניחה שאנשים ברגע האמת יעשו את מה שצריך, אני מאוד מקווה. גם לוסי, העניין הוא לא באמת תמיד של עניין המספרים וכמה הגיעו לכל הפגנה. מול הבית של דיכטר יושב מדי יום ביומו במשמרת בוקר מפגין אחד בודד, שיושב שם בשביל להראות את הנוכחות שלו ולהזכיר לדיכטר שהמחאה נמצאת מולו, גם אם זה מפגין אחד או 20, כמו שראינו הבוקר בלוס אנג'לס, שבעצם מנעו מאקוניס לבוא ולשאת דברים באותו כנס שבו הוא אמור להשתתף ב-LA. כן, הוא לא חשב שזה יגיע עד לוס אנג'לס. בדיוק, אבל כמו שביבי אמר לו, זה מגיעים לכל מקום. כן, אתם פשוט על הפנים. באמת, על הפנים, אתם מגיעים לכל מקום. זה ממש לא בסדר. רק להגיד, באמת, אני חייבת לשאול אתכם בנימה אישית, שנייה לפני שאנחנו מסיימים ובקצרה. יש הרגשה, הרי מחנה מאוד גדול, או הרבה מאוד אנשים פתאום התעוררו. עכשיו, זה לא תהליך, מה שאנחנו חווים אותו היום, בוא נודע על האמת. זה לא תהליך של שנה, שנתיים, זה גם לא תהליך רק שהממשלה הזאת, זה קורה כבר הרבה מאוד שנים, הנגיסות הקטנות האלה בדמוקרטיה. יש הקהל חטא שאיפה היינו? למרות שנורות ההזהרה היו לאורך כל הדרך? אני מקווה שיש הקהל חטא, אבל אני לא מרגישה. זאת אומרת, אני כבר שנים מדברת עם אנשים, רואה תהליכים, אני חייבת להודות שחיכיתי להתפוצצות הזו, ואני מאוד שמחה שהיא קורית, כן, אני חושבת שהיא קורית מאוחר מדי, אבל כנראה שזה הטבע שלנו, ואני מקווה שבכל זאת נשכיל להפנים את זה שניתנה לנו פה הזדמנות באמת יוצא דופן, כי התהליך הזה היה קורה כך או כך, ונתנו לנו מתנה, ומה שאנחנו נעשה איתה, זה כך יראה העתיד שלנו, של הילדים שלנו, אז אני עושה כל מה שאני יכולה. אני מסכים מאוד עם קרין, אני חושב שאחד הדברים הנפלאים שקרו לנו זה מה שקורה עכשיו, שלהרבה אנשים יש לא רק תקווה, אלא גם הכרה שהמציאות לא תחזור לאחד מנובן, שהסטטוס קוו צריך להשתנות, וזה כולל הרבה מאוד דברים. זה כולל גם את היחס לחרדים וללימודי ליבה, זה כולל הרבה דברים. ויש היום הרבה דיבורים, גם בתוך חוגי המחאה השונים, על בניית תשתיות, שהם לאורך זמן, זאת אומרת, זה לא רק לצאת לצומת ולהפגין היום, אלא גם לבנות תשתיות הלאה. הבחירות המקומיות עכשיו יירתמו לזה, אנחנו רואים את זה. אנשים יצטרכו להגיד מה הם עושים לטובת ערכי המחאה והערכים הליברליים, גם במובן, במישור המוניציפלי, וגם כל מיני יוזמות, כמו שאני הזכרתי קודם, ואני אחזור על זה עוד פעם, כי זה ממש חשוב לי, איך מחנכים ומדריכים אנשים להיות צרכני מידע מועצמים, איך הם יכולים להיות שומרי סף של הדמוקרטיה. זה ממש ממש חשוב. אם מישהו מעניין אותו, אני אשמח ש... בדיוק רציתי להגיד שאנחנו צריכים לשבת לדבר. אני אשמח לדבר. תשבו, תדברו, תסגרו פינות, אחר כך רות, תודה. אנחנו אופטימיים. אנחנו אופטימיים ואנחנו נחושים. אין לנו ברירה אלא להיות אופטימיים במציאות שאנחנו חיים בה. אורן מודעי וקרין בר גפן, תודה רבה לשניכם ועל הנחישות שלכם גם. ונמשיך. תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי וי, הערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכן. אנחנו כאן ממשיכים לשמור על הדמוקרטיה, על שלטון החוק. ממשיכים עם המאבק בשחיתות ודואגים לשמוע מגוון של דעות. רות תהיה כמובן איתכם בהפגנות, כמו תמיד, בשבת. עד הפעם הבאה. סלמת.